Oh.
לא להחזיק בהק. איך חליק זה עם הטיימר? לא. יש שם נקה, אוקיי, בואי, תראה לך. מהי וחד? לא, עדי? שביל. הלאה, אתה הרי? הלאה. חלי, אבל מה? نزلنا فيها بس it's too extreme. يعني نزلت يا كان عملت هيك for a second I'm like shit. It's extreme. Bye.